ArcGIS.com הינה פלטפורמה חדשה להצגת מידע באמצעות מפות. על ידי שימוש ב-ArcGIS.com, כל ארגון יכול לטעון מידע, למפות אותו ולשתף אותו. פשוט. לרוב הארגונים כבר יש מידע גיאוגרפי ישיר, אך הוא לעתים קרובות מצוי בטבלאות בסיסי נתונים ומסמכים. המידע הגיאוגרפי מגיע במספר צורות. רשומות כתובות שניתן לתרגמן לקואורדינטות XY על מפה. נתוני GPS מהסמארטפון אשר מגיעים כבר במתכונת של קואורדינטות XY וניתנים לתצוגה על גבי מפה בקלות. לחלק מהארגונים כבר יש מערכות מידע גיאוגרפי או CAD אשר מסוגלות לספק מידע גיאוגרפי זמין שניתן לתצוגה על גבי מפה. ArcGIS.com יכול לקבל מידע גיאוגרפי בכל אחת מהצורות האלה, למפות אותו, להציג אותו ולשתף אותו. למפות שאנו יוצרים ב-ArcGIS.com ניתן לגשת מכל דפדפן אינטרנט, סמארטפון או טאבלט. ניתן להטמיע אותן באתר החברה, בבלוג שלכם, או לשתף אותן באמצעות חשבון הטוויטר או דף הפייסבוק שלכם. בכל דרך שתבחרו, אתם קובעים מי יוכל לראות את המפה שלכם. ArcGIS.com כולל מספר רב של שכבות רקע ומפות, עסקיים, סוציו-אקונומיים וסביבתיים. אתם יכולים לשלב מידע זה במפות שלכם, ועל ידי כך להעשיר ולתת ערך מוסף למידע הגיאוגרפי שלכם. הכנת מפות ב-ArcGIS מאפשרת לארגונים לקבל מידע רב ערך על פעילותם, הלקוחות שלהם והשווקים שלהם, אשר בלתי אפשרי לקבל מצפייה בטבלאות ובסיסי נתונים בלבד. בסיסטמטיקס, העסק שלנו בנוי על האמונה שהידיעה היכן דברים מתרחשים חשובה לארגונים שלכם. מפות הן הגיוניות, ובאמצעות השימוש בהן אנו יכולים לעזור לכם לחשוף את ההיגיון במידע הגיאוגרפי שלכם. לקוחותינו כבר משתמשים ב-ArcGIS בדרכים רבות ומגוונות. שירותי חירום משתפים את נתוני האירוע במצבי חירום. רשויות מקומיות משתפות מידע עם התושבים לגבי השירותים המקומיים. חברות שיווק ופרסום ממקדות את המסר שלהן לאזורים עם קהל היעד הטוב ביותר. כדי לדעת כיצד מפות יכולות להועיל לכם ולארגון שלכם, הרשמו כעת ב-www.arcgis.com או צרו קשר איתנו ל-marketing@systematics.co.il.